היי, כאן ברק. זה הדרכה קצרה של עריכת חתימה בלייטרום, ולאחר מכן תמונה. בשלב ראשון אנחנו לוחצים Edit, ואז Edit Watermarks. כאן אנחנו רואים בעצם את התפריט של החתימות שיש לנו. אנחנו יכולים מלמעלה למטה לבחור איזה פונט יהיה, את הכיוון של הטקסט, את הצבע שלו. לאחר מכן את השדו שהוא יפיל, את הצללית, ואת השקיפות של החתימה על התמונה. אני מציע לעשות חתימה שחורה עם צללית לבנה, או חתימה לבנה עם צללית שחורה, ככה ששתיהן יראו על התמונה. בכל מקרה לצורך ההדגמה נבחר צבע כלשהו. לאחר מכן אנחנו קובעים את היחס שלו בגודל התמונה. אני בדרך כלל עושה 10%, אבל כל אחד כמה שנוח לו. לצורך ההדגמה נשים מצד לצד. ואפשר להגיד לו איזה מרחק החתימה תהיה. זה מאוד חשוב בדפוס, הרבה יותר מאשר במחשב, שיהיה רחוק מהשוליים שהחתימה לא תהיה. לאחר מכן אנחנו יכולים לקבוע את המיקום של החתימה בתמונה, וגם את הזווית שלה. להגיד שהחתימה תהיה לאורך או לרוחב בכל מקום שנבחר. כאן אנחנו כותבים את הטקסט של החתימה, כדי שנזהה את החתימה שלי, אז שמתי 3. אנחנו נגיד למערכת לשמור אותה וניתן לה את השם שאנחנו רוצים, סאמפל 3 לצורך העניין, וקריאייט. עכשיו יש לנו חתימה כלשהי. כרגע אני עובר להדגמה של איך לייצא תמונה, שזה החלק אחר. אנחנו הולכים לפייל ושם לאקספורט. בתפריט הזה בעצם אנחנו קובעים את כל מה שקשור לייצוא התמונה, בין אם היא לדפוס ובין אם היא לאינטרנט. אז נעבור על החלקים החשובים שהם בעצם בחלק הזה של המסך. אקספורט לוקיישן זה איפה שהתמונה תישמר. אפשר להגיד לו בדיוק איפה שאנחנו רוצים לשמור את התמונה, או להגיד לו לשמור במקום המקורי. ואז אנחנו כמובן חייבים לעשות וי של פוט בסאב פולדר, כדי שבעצם לא לדרוס את התמונה המקורית. אפשר להחליט האם התמונה תתווסף לקטלוג או לא. אצלי בברירת המחדל זה לא מתווסף לקטלוג, התמונה היא זמנית, עד שאני לא ארצה אותה יותר. אם הקובץ קיים, תמיד על ask what to do. יש פה אפשרויות נוספות, אתם יכולים לקרוא אותם, אני מראה את ברירות המחדל הטובות. אם אנחנו רוצים לעשות שינוי לשם הקובץ, מסיבה כלשהי, אנחנו נסמן פה V של rename וניתן את השם. חשוב לשים לב שאם אנחנו עושים שינוי שם, אחרי זה כשמישהו יגיד לנו שהוא ראה את התמונה שלנו בשם כזה או אחר, זה לא השם שהתמונה שמורה בקטלוג, זה רק השם של הקובץ שייצאנו. על וידאו אני מדלג, בפייל settings זה עוד שלב חשוב. אנחנו יכולים לבחור את סוג הקובץ שאנחנו נייצא, בדרך כלל כמובן נרצה JPEG, אבל לפעמים צריך PSD, לפעמים PNG ולפעמים TIFF או דברים אחרים, אז מכאן משנים את זה. באיכות הקובץ, כשזה מיועד לרשת או לסאמפלים, אתם יכולים להוריד את האיכות עד 80%, ולא תראו הבדל מהותי. אני בדרך כלל שומר ב-100% בכל מקרה. ובשלב הבא, Image Sizing, בעצם זה חלק חשוב נוסף. אנחנו מחליטים את הגודל של הקובץ. בהנחה שחתכנו את התמונה ביחס שאנחנו רוצים, למשל 3:4 או 10:16 או כל הדברים האלה, אז כאן אנחנו יכולים לשמור רק את ה-Long Edge, להגיד לו בעצם את האורך של הצלע הארוכה, ואז למשל אצלי, בהתאמה לפייסבוק, אנחנו מדברים על ייצוא ברוחב 2048 פיקסלים. כל עוד אנחנו לא מתעסקים בתמונה להדפסה ומתעסקים בפיקסלים, מה שנכתוב פה ברזולוציה לא ישנה. ברגע שאנחנו רוצים לייצא להדפסה, אם זה באינצ'ים או בסנטימטרים, יש חשיבות למה שנקבע פה, וזה בעצם מקביל ל-DPI פחות או יותר. כשאנחנו מייצאים לווב, כמובן לפי הגודל שאנחנו רוצים לייצא את הקובץ. אני מדלג טיפה למטה. יש לנו בעצם לבחור איזה חתימה תופיע בתמונה, וכאן אנחנו בוחרים את החתימה תוך כל החתימות שיש לנו. שאצלנו היה סאמפל 2023, וזהו.
לאחר מכן אני מייצא את התמונה, מייצא אקספורט והיא תהיה מוכנה. והתמונה תיפתח לנו כאן בתיקייה ונראה אותה. דבר אחד שדילגתי, פייל, אקספורט, בחלק האחרון, בעצם פוסט פרוססינג, אפטר אקספורט, מה לעשות? אז אצלי זה show in explorer, שהוא יפתח לי את התיקייה שבה נמצאת התמונה. אפשר לבחור דברים אחרים, כמו אל תעשה כלום, תפתח בפוטושופ. זה הכל, תודה ובהצלחה.